באמצעות ה-UL element, ראשי תיבות של Unordered List, ניתן ליצור רשימה, רשימה של פריטים ללא מספור ליד כל אחד מהם. בדוגמה הזאת אנו יוצרים רשימה של 4 פריטים, וויזואלית זה נראה כך. באמצעות ה-Attribute Type ניתן לשלוט בציור הקטן אשר יופיע לצד כל אחד מהפריטים. למשל, אם נבחר להוסיף את ה-Attribute Type עם הערך Circle, אנחנו נראה Circle קטן ליד כל פריט. לחילופין, אם נבחר בדיסק, וזה גם הדיפולט, נקבל עיגול קטן שחור ליד כל אחד מהפריטים. אופציה נוספת היא Square, ונקבל ריבוע קטן. יש דפדפנים שתומכים גם באופציה לרשום טריאנגל.